ברוכים הבאים לעולם התצוגה הגדול בצפון לפרקטים. חשוב לנו בטפי לתת לכם את המענה הנכון ביותר, ולכן הכנו לכם תצוגה נוחה ומגוונת של פרקטים מכל הסוגים, עם צוות מקצועי אשר ייעץ ויכוון אתכם בחיפוש הפרקט המתאים לעיצוב ולתקציב האישי. טפי הינה חברה עם ותק של למעלה מ-20 שנה בתחום הפרקטים, ומקפידה מאוד על איכות השירות ואיכות המוצרים. יש לנו בטפי יבוא ייחודי של פטנט חדש בתחום הפרקטים, הפרקט נקרא פרקט הלסגו. היתרונות הבולטים בפרקט הלסגו הם שהשכבה העליונה מכוסה בויניל, דבר אשר מונע סימני רגליים או סימני רגליים של בעלי חיים בבית. הפרקט מתנקה בקלות בשטיפה, אנטי-סטטי, אנטי-בקטריאלי ודוחי אבק. עומד תחת התקנים של מכון התקנים הישראלי והאירופאי. בחלקו התחתון קיימת שכבה של חלת דבש. מערכת קליטת הצליל מוחזרת מקירות המשושים ומופחתת בכ-50%. לפרטים נוספים בנושא פרקט הלסגו, פנו אלינו לחנות התצוגה ותקבלו ייעוץ והתאמה אישית לצרכים שלכם. כמו כן, בטפי מתמחים במדרגות לבית עם חיפויים על ידי למינציה או עץ תלת שכבתי ומדרגות מעץ מלא. כל מה שנותר לכם הוא להגיע אלינו לחנות התצוגה הנמצאת ברחוב מרקוני 10 בצ'ק פוסט חיפה וליהנות משירות מצוין ואחריות של עד 20 שנות אחריות על הפרקטים.